היי ליאור, היי ליאור. אז פרסמנו את הסדנה הזאת שאנחנו מתחילים ביולי, וקיבלנו מהמם. כמה שאלות מאנשים שתהו במה מדובר, ואם מתאים להם, וככה איך זה ייראה, אז מהמם. לעשות סרטון קצר. כן. אז בואו נתחיל רגע בשאלה הראשונה שנשאלנו. מה בעצם הולך להיות בסדנה? הסדנה הזאת היא בעצם נולדה נראה לי מאיזה רצון שלנו להעביר או לחשוב ביחד על ידע שהתחלנו לצבור או להתנסות בו, שנוגע לרגעים שיש בהם תקיעות בתוך החדר. כן, שדברים, פתאום אנחנו פוגשים את אותם דפוסים, חוזרים שוב ושוב, וכאילו יושבים עם מטופלים ומרגישים שאנחנו שוב ושוב מגיעים לתוך אותה נקודה, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. וגם, אני חושבת, בגלל ששנינו מדריכים הרבה מטפלים, וגם הרבה מטפלים מנוסים, אז שמנו לב כשדיברנו שיש דברים מסוימים שאנחנו שמים לב אליהם, כשאנחנו חושבים על שעה קלינית, שיש מן המשותף בדברים שאנחנו מנסים להסתכל עליהם בתוך הדרכה, ושהרבה פעמים זה מועיל עבור מטפלים קצת לנסות להיכנס לאוריינטציה הזאת של מה אנחנו מחפשים בתוך המפגש, ומה גורם לתקיעות. ומה אנחנו מחפשים כדי לייצר איזו תנועה. אז בהקשר הזה, כשאנחנו אומרים תקיעות, אנחנו לא מתכוונים לטיפולים תקועים או לאנשים תקועים, אלא אנחנו מתכוונים, האמת, לטיפול באשר הוא. כי בעצם אם אנחנו חושבים על טיפול, אנחנו חושבים עליו, אני חושב הרבה פעמים דרך הפריזמה של לחלץ מתקיעות או לשחרר דפוסים שחוזרים על עצמם שוב ושוב ושוב. בעצם אפשר לחשוב על כל אדם שבא לטיפול ויושב בחדר, כאדם שמתמודד עם דפוסים שמצמצמים את ההתנהגות שלו, מצמצמים את החוויה שלו, מצמצמים את מרחב המשמעות שלו בחיים, ואנחנו, דרך ההתבוננות ברגעי התקיעות האלה, או בדפוסים החזרתיים האלה, אנחנו בעצם מטפלים. נכון, וקראנו לתקועים בתוך סיפור, בגלל שהרבה מאוד פעמים מה שתוקע כל אדם בדפוסים שלו זה הסיפור שלו על החיים, על עצמו, על יחסים. אז חלק ממה שאנחנו מחפשים זה את הרגעים שבהם אנחנו רואים תקיעות, ועוד דבר שאנחנו מחפשים זה את הסיפור שבתוכו האדם תקוע. אז שני הדברים האלה יבואו לידי ביטוי בסדנה ובמבנה שלה. עכשיו, אמרת, זה כל אדם וכל מטפל, וחשבתי על זה שזה באמת, זה עוד שאלה שנשאלנו, למי זה מתאים, למי הסדנה מתאימה. אז אני חושבת שלא משנה באיזה גישה אתה עובד, החיפוש אחר הדפוסים שתוקעים את הבן אדם, וההתבוננות על הפגישה ועל מה קורה בה בעצם, ומתי יש איזו תקיעות ומתי משהו נפתח, הוא משותף לכל הגישות. במובן הזה זה מתאים לכל מי שעושה פסיכותרפיה. לא משנה מאיזה גישה הוא בא. אמנם אתה ואני, יש לנו מקור אקטי, אבל למען האמת גם יש לשנינו מקור דינמי לפני כן, ואני חושבת שבאמת אנחנו מסתכלים בצורה מאוד אינטגרטיבית. אז זה מתאים לכל מי שעובד עם מטופלים, והדבר הזה מדבר אליו. זאת אומרת, מה הסיפור שתוקע את הבן אדם, ומה הרגעים בחדר שבהם אנחנו מזהים תקיעות. אז אולי נסיים את השיחה הקצרה הזאת בשאלה השלישית שנשאלנו, שנוגעת לאיך הדבר הזה הולך להיראות, מה יהיה המבנה של זה, זה דידקטי, זה חווייתי, זה התנסותי. כן, אז התשובה היא כן, בקצרה. זה הולך להיות קצת דידקטי, קצת חווייתי, קצת התנסותי. אנחנו נסביר דברים, ננסה שגם ההסברים יהיו חיים וקליניים, כמו שקלינאים אוהבים, ואנחנו נראה הדגמות ונעשה הדגמות, וגם נשלח את האנשים לעבודה ככה בחדרים, כדי שיתנסו בדברים בעצמם. אנחנו מכוונים לסדנה לא גדולה, אז גם יהיה קצת מקום לשיח בתוך הקבוצה. אז המבנה יהיה משולב כזה. אנחנו יודעים שזה יולי וזה אחר צהריים ואנשים עסוקים וילדים בבית, אז אנחנו ננסה לעשות את זה מאוד דינמי, והמבנה יהיה כזה, משולב. ניפגש בעצם במשך 4 ימי שלישי בחודש יולי, בין 5 ל-8, צפייה משותפת, התנסות משותפת וניתוח ודיבור והבנה של הדברים האלה. נראה לי שזהו. כן, מקווה שענינו על השאלות, ומקווה שאנשים שזה מתאים להם יצטרפו אלינו.